עקיבא, יש לי שליטה? כן. אוקיי. אז קצת על הוובינרים, אנחנו עדיין ממשיכים במתכונת של הוובינרים. כמו שאתם רואים, יש המון, יש לנו, אתם יכולים לראות מה הוובינרים הקרובים. יש וובינרים, אתם יכולים להיכנס אלינו לאתר ולראות את כל הוובינרים המקצועיים, בכל מיני תחומים שקשורים לכל התהליך, האינוביישן בתכנון, בפיתוח של המוצרים. יש וובינרים גם כל הנושא של התפיסת תלת-ממד, עריכת מעגלים. אתם יכולים להיכנס לאתר ולראות את כל הרשימה של הוובינרים, הכל אונליין והכל חינם. בנוסף, לצערנו הרב, יש עדיין, ואנחנו שומעים, לא מעט מובטלים בתקופה הזאת. יש לנו לוח דרושים שאתם יכולים לראות איזה משרות פנויות בשוק. במידה ואתם מחפשים עובדים, אתם יכולים בשמחה לפרסם אצלנו את המשרות ללא עלות. יש משרות למהנדסי מכונות, מנהלי הנדסה, מעצבים. באמת, יש פה המון המון משרות. המרכז הדרכה שלנו עדיין עובד, הוא עובד היום במתכונת וירטואלית, אתם יכולים לראות את הקורסים שזמינים, הקורסים הקרובים, ובתקווה שבמהרה הכל יחזור למתכונת הרגילה, והקורסים יעברו במתכונת פרונטלית. אם יש איזה קורס שהוא רלוונטי, או שאתם רוצים לשמוע פרטים, או אתם רוצים שיגיע לכם איזה מהנדס, שיעזור לכם עם שאלות או דברים כאלה, תיתרו איתנו קשר. אני רוצה לגעת ככה, אנחנו מדברים הרבה על ה-3D experience, אני אעשה לכם ממש במשפט למי שפספס את הוובינרים הקודמים שהיו לפלטפורמה. מה זה בעצם הפלטפורמה שאנחנו מציעים? זה, הפלטפורמה זה מקום שאתם יכולים לרכז, לשתף ולנהל את כל המידע הרלוונטי לפרויקט מסוים, אם זה מול העובדים השונים בתוך החברה, אם זה מול לקוחות, ספקים, יצרנים, שהעבודה היא בעצם בכל מקום ובכל זמן ובדרך כל מכשיר יכול להתחבר. כבר היום אתם יכולים לעשות לוגין, להתחבר לפלטפורמה בחינם ללא עלות. הממשק הוא מאוד ידידותי, ה-DNA של סוליד פה נשמר, ומהר מאוד רואים שתקלות ופשטות בעבודה. הפלטפורמה מאפשרת לכם ליצור גם יחסים יותר קרובים עם הלקוחות, עם העובדים, לראות שמקבלים את הפתרונות שעוזרים להבין את המוצר יותר טוב. הפלטפורמה מבוססת על רולים, כל רול יש לו סט יכולות, אפליקציות שונות, מאפשר בעצם את הפונקציונלית לפי הצרכים על הפלטפורמה. אני רוצה להזמין את עקיבא פה בעצם להתחיל פה במצגת. תודה זיו, היי שלום לכולם. אז אנחנו מדברים גם על SOLIDWORKS ב-3D Experience, ותכף אנחנו נראה על מה מדובר, ואני יותר ארחיב על זה, וגם כמובן נראה ייצור משלחים מורכבים וצורות אורגניות, ממש בענן עצמו, ללא, אפילו ללא התקנה של כלום. אז רק את זה בשביל להבין על מה מדובר, בוא נציג את הכלי עצמו, ואז כמובן ניכנס ונצלול פנימה. אז שימו לב, אני נמצא בעצם בסביבה וויבית לחלוטין, ואני, כשנגדיל את זה, נפתח פה איזשהו פריט חדש. אני עושה איתכם ממש לייב את הדברים. אני, אם אתם שמים לב, אני נמצא בבראוזר, ואני יכול פה לעשות כל מיני פעולות. יש לי פעולות הרגילות, גם של סקיצות, גם של פיצ'רים וסרפסים, אבל אני עכשיו אעשה משהו אחר לגמרי. ככה שהיא צורה אורגנית כלשהי. אוקיי? אני אמקם אותה. אתם רואים, אני מקבל מין כזה, כמו תיבה כזאת, ואני טיפה אתאים את הגודל, אתאים את הגודל, ונעשה את זה כזה, נעשה את זה יותר גבוה, משהו כזה, אוקיי, ואחרי שקיבלתי את הצורה הזאת ואת הגודל, נגיד לו, אוקיי, אנחנו נראה כך דוגמה יותר פרקטית מזה, ואני יכול עכשיו לשחק עם הדברים, לדוגמה, ממש למתוח ולשחק איתו, ממש כמו פלסטני, לדוגמה, אני אקח את כל האזור התחתון, נסתכל עליו, ואני אעשה לו מתיחה סימטרית לשני הכיוונים, ניתן לו טיפה יותר רובי, כמו שאתם רואים, אוקיי, משהו כזה, ואני את האזור הזה,
אוקיי, אני טיפה אבליט, אתם רואים נפתחות לי פה כל מיני אפשרויות, נגיד לו, בוא נבליט אותו טיפה, זה לא מין כזה בליטה, ונעשה פה למעלה עוד בליטה. אוקיי, נעשה אותו דבר פה. את כל האזור הזה, אני פשוט מסובב, אוקיי, ונחבר אותם. אתם רואים בעצם שאני לא משתמש בסקיצות ובפיצ'רים, אני משתמש כמו בחמר, כמו בפלסטלינה. ואני אקח עכשיו, קיבלתי מין ידית כזאת, אני אקח את ידית האחיזה שלי, וגם אני טיפה אשחק איתו, אני טיפה אקבץ אותו מהכיוון הזה, וטיפה אקבץ אותו מהכיוון הזה, אוקיי? קיבלתי פה מין ידית נחמדה כזאת, ואני את האזור האמצעי להחלק לעוד תתי חלקים. מה אני אעשה עוד חלוקה פה? נעשה את זה פה. סליחה, לא נגעתי בייג'ה נכון, הנה, בבקשה. הנה, קיבלתי כזה דבר. אני אקח לצורך העניין את ארבעת הפייסים המרכזיים. אוקיי, ונעשה מזה מין חלוקות פנימיות. הנה, כדי שאני אוכל לבחור אותם. וגם איתם לשחק להבליט, או לשקע אותם, או כל דבר אחר. ואני אקח לצורך העניין את האזור הזה, וגם אותו נבליט. ניקח טיפה את זה, טיפה נמשוך אותו, משהו כזה, ואפילו נגיד לו להפוך את הפינה, תשימו לב שאין פינות חדות באופן טבעי, אני רוצה פינה חדה, אני צריך לבקש את הפינה החדה הזאת, מלפנינו, וגם פה אנחנו נוכל לשחק, ולעשות אולי משהו כזה, וטיפה נמשוך אותו. והנה קיבלנו, כמו מכל נחמד כזה, גוף סגור, תמיד הוא סגור דרך אגב, ועכשיו אני יכול לעשות עליו פעולות רגילות. לדוגמה נעשה של, כמובן נפתח אותו פה, אוקיי, והנה הוא לפנינו. שימו לב, הגוף שעשיתי כרגע, הוא גוף, כמו שאתם אומרים, גוף מעוצב, הוא גוף אורגני, הזמן שלקח הוא, לא יודע מה, 2-3 דקות, וסיימנו אותו. אוקיי? הנה הוא לפנינו. עכשיו זה היה מין טיזר קטן, כדי להבין בעצם מה זה כלי לייצוב גופים אורגניים בענן, זה כלי של SolidWorks. מן הסתם אני מקבל פה פיצ'רים, מן הסתם, אני יכול לשלב את זה בתוך התכנון שלי, להמשיך את הדיטל דיזיין בתוך SolidWorks, כמובן הקשר הוא דו-כיווני, אבל זה לא הכל, אני נמצא באיזושהי סביבה, בואו נסגור את זה, אני נמצא באיזושהי סביבה שהיא עננית, אבל כמו שזיו אמר, אנחנו פלטפורמה, ואני רוצה דקה לתת איזשהו פריביו קטן, מה זה הפלטפורמה הזה. אז קודם כל, שימו לב, אני הצבתי לי פה איזשהו דשבורד, והדשבורד הזה הוא בעצם כמו, תחשבו על זה, כמו הדסטופ של הפרויקט שלכם, אוקיי? ואתם רואים, יש לי פה מצד שמאל איזשהו אזור, אם אני אפילו נוציא כרגע, איזשהו אזור שכמו רשת חברתית כזאת, אני מדבר על חברה שנקראת ביודאפט, חברה שעושה פרוזטות לאנשים בעצם שרוצים לעסוק בפעילויות ספורט, אוקיי? ואתם רואים, יש לנו פה המוצר הזה, אנחנו תכף נטפל בו ונעצב אצלו משהו, ואני רואה שיש לי פה רעיונות חדשים, יש לי פה רעיון לעשות איזשהו כיסוי חדש לכל האזור הזה, ואני יכול לרשום פידבקים, ואני יכול לראות מי רשם ומה עשו ואיך, ובעצם לעשות איזשהו קשר של דין ודברים ורעיונות חדשים, אוקיי? ולהעביר את הרעיון תהליך בעצם, תוך כדי
שיחות ושיתוף מידע בין כל הקבוצה שלי, אני יכול לראות בצד ימין איזשהו פייבורטים של חיפוש, חיפשתי פה איזשהו דבר שנקרא מוטוני, אני רואה אותו לפניי, אני יכול לבדוק אותו ולראות אותו, רק אראה לכם איך אני מעצב מין דשבורד כזה, אתם רואים שיש לי פה גם טאבים, אז אני אוסיף פה גם דבר נוסף, אני אוסיף פה עוד אפ נוסף, שנקרא 3D Play, ואני אראה לכם אותו, הנה אני פשוט לוקח אותו, אתם רואים את ה-3D Play, אז יש לי פה כל מיני אפשרויות, לקחת את 3D Play, פשוט גורר אותו לפה, רואים, ממקם אותו, מחליט איך הוא ייראה ואיפה, יכול לגרור בעצם מתוך כלי החיפוש, שהוא מאוד מתוחכם דרך אגב, הוא מחפש כמובן לא רק בשם, properties ועוד דברים נוספים, מי עשה מתי, מתי עשו וכן הלאה, הנה יש לי פה פריו מאוד נחמד, אני יכול להגדיל את כל אחד מהאפים האלה, אתם רואים יש לי פה טולבר למטה, כל מיני אפשרויות של מרקאפ וחתכים ומדידות, ואפילו לראות איזשהו אקספלוד לפי רמות, רואים? לא נעשה אקספלוד מרוב, זה נהיה פה אוטומטית, הוא עושה אותו, ועוד דברים נוספים רבים, בעצם הרבה מאוד אפשרויות, וכל זה שימו לב, כל הסביבה הזאת היא סביבה עננית לחלוטין, זה סביבה של שיתוף, של שמירת קבצים. זאת אומרת, ברגע ששמתי את הקבצים בענן, אני יכול ללכת למקום אחר, בכל מקום בבית, אצל לקוח, עמדה אחרת, פשוט להיכנס עם היוזר שלי, ואני אראה אותו דבר בדיוק. אני יכול לשתף מידע, אני יכול לעשות פה שר, אני יכול לעשות פה הרבה מאוד דברים נוספים, שיתוף רעיונות ועוד ועוד ועוד. אתם רואים שיש לי פה גם טאבים, לדוגמה יש לי פה אזור של resources, שבו יש לי בעצם כל מיני אתרים שחטתי שחשוב לי לראות אותם, זה הסוליד בלוג שלנו, מי שלא מכיר, ותמיד זמין לי עוד אתרים נוספים, ובעצם זה כמו בוקמרקס, אבל הבוקמרקס האלה במקרה הזה הם חיים. אוקיי, אני יכול להסתכל פה ולדפדף וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אז בואו נמשיך. אחרי שהבנו רגע מה רואים ומה זה דשבורד, בעצם יכול לבנות להרבה מאוד דשבורדים. דשבורדים האלה, דרך אגב, אני יכול להפעיל גם עם מכשירים ניידים, וכל הפעולות שראיתם יעבדו, כי אני לא מתקין כלום, כל בענן. שמה קורה בתוך סולידוורקס? איך אני מקשר בין הדברים? מה הקשר בין הדברים? אז גם בתוך סולידוורקס, שימו לב, יש פה כלים שמחברים אותי ל-3D Experience. לדוגמה, אם אני אלך לכלי החיפוש, אתה גם קונקט כמובן. אז אני יכול, לדוגמה, אפילו מתוך החיפוש בדשבורד שלי, פשוט לקחת איזושהי הרכבה ולגרור אותה אל סולידוורקס, או למצוא אותה בדרך אחרת, זה לא כל כך חשוב, ואתם תראו שבעצם אני פותח את ההרכבה הזאת בסולידוורקס, אני יכול לעבוד עליה, אני יכול לעשות לסייב, אני יכול לעשות עוד הרבה פעולות אחרות, אתם תכף תראו. הנה נפתחת לנו כרגע, אוקיי, הנה זה הרכבת סולידוורקס רגילה בעצם, כמו שאתם רואים, יש בה את כל החלקים, הכל קיים פה עם תתי הרכבות וכן הלאה, בדיוק מה שראינו קודם, אוקיי, אבל מעבר לזה יש לי פה בעצם כלי ניהול מלא שמנהל רוויזיות בתהליכים, ועוד הרבה דברים אחרים שבמקרה הזה אני לא אכנס לפה, אבל אתם רואים פה, הנה כל מבנה הרכבה, עם התכונות שלו, עם הגרסה שלו, עם הסטטוס, על איזה חלקים אני כרגע עובד את התי הרכבות, כי נעלתי אותם בשבילי, ועוד ועוד ועוד, ומי שירצה להתעמק
הקטע הניהולי של הקורסים, יש לנו כבר וובינר בנושא הזה, ותוכלו לצפות בו, ואני מאוד ממליץ לכם שזה מעניין אותו, והכל בענן, זאת אומרת, אני לא שומרת לכלום. אם אני אלך למקום אחר, זה מה שאני אראה, אוקיי? פשוט ככה, זאת אומרת, אני יכול לעבוד רגיל, יכול לעשות פעולות רגילות, ואני פה רוצה לעשות איזשהו עיצוב של אזור מסוים. וגם פה אני אעשה את זה בכלי שראינו קודם, בכלי שנקרא X-Shape, שעוזר לי לעשות את זה. אז אני אפתח בעצם, הנה יש לי פה אזור של דיזיין, אני יכול לראות שיש לי פה, ואני אפתח את זה עבורכם, יש לי פה גם אזור של משימות, זאת אומרת, מישהו הטיל עליי משימה, בואו נראה אותה, דיזיין קאבר, יש לי פה to do, אני שנייה מסתכל עליו, אני יכול לראות שמבקשים ממני לעצב איזשהו כיסוי חדש באזור התחתון, ואני יכול לראות בעצם מי, תוך כמה זמן אני צריך לעשות את זה, כי הטיל עליי משימה, מי, אני וגילי אמורים לעשות את זה, לצערי גילי, לא פה, אז אני אעשה את זה מולכם. אני יכול לראות אפילו על איזה הרכבה מדובר, אתם רואים, יש לי אותה פה, אני יכול לפתוח אותה ישירות מה-to-do list, אני יכול לענות לזה, וכן הלאה וכן הלאה. יש לי פה בעצם ניהול משימות, של כל המשימות שמחכות לי לעבודה. אחר כך, דרך אגב, אם שנייה נפתח את זה, אתם תראו, שאני אוכל להעביר את זה לשלבים, אוקיי? כולל כאלה שסיימתי ולראות אותם וכן הלאה וכן הלאה. אתם רואים כל אפ כזה, יש לו בעצם את התכונות שלו, ואני יכול להשתמש בו, ועוד ועוד ועוד. אז בואו נפתח את המרכבה הרלוונטית, הנה, שפה את החיפוש המהיר שעשיתי, במקרה הזה אני כבר פותח אותו בענן, ואני עובד נטו בענן עצמו, אני יכול לשלב בין עבודה בתוך SOLIDWORKS מול הענן, לבין עבודה נטו בענן עם כל הכלים המיוחדים שיש לי פה, והנה אתם רואים, פתחתי את התת הרכבה הרלוונטית, אוקיי? שהגיע בעצם מ-SOLIDWORKS, ואז אני יכול פה לעשות כל מיני פעולות, הנה גם פעולות של הרכבה. דוגמה, אני אבקש לעשות חלק חדש, אוקיי? ניתן לו שם, נקרא לזה, במקום פיזיקל פרודקט, נקרא לזה קאבר. אוקיי, הנה הוא לפנינו, בואו נערוך אותו. אני רואה כשנכנס לעריכה שלו, אז בעצם הכל נהיה מין כזה שקוף, כדי שיהיה לי קל לעבוד עליו, ואז עוד פעם אני יכול להשתמש בסקיצות ובפיצ'רים וכן הלאה וכן הלאה, ואני אשתמש עוד פעם בסאב-דיוויז'ן, וגם פה אני אקח את אחד מהצורות פרימיטיביות האלה, נמקם אותו פה, אוקיי? כמובן, כמו שראיתם, אני יכול לשחק עם הגודל, אני יכול דרך אגב גם לשחק עם הסקיילינג הכללי של הכל, אוקיי? זה יותר נוח לי. אני אעשה את זה חלוקה שונה, אני אעשה את זה אחד, ואת זה גם אחד, אני אקבל מין גוף כזה, אוקיי? ואז בעצם אני אגיד לו אוקיי, ואני אמשיך לעבוד. ואני ארצה שהחלק הזה יהיה סימטרי, לכן אני יכול גם להגדיר לו איזושהי סימטריה, אני יכול להגיד לו בואו נעשה סימטריה, אם יש לי פה למטה סימטריה, סביב הפלן הזה, רואים שקיבלנו פה את קו הסימטריה, מין קו חלוקה נוסף בצורה אוטומטית, ואז אני בעצם ממקם אותו איך שמתאים לי. אוקיי. אני יכול גם, כמו שאמרתי, לקחת אג'ים מסוימים, שבאופן טבעי הן עקומות, כל האג'ים האלה לצורך העניין, זה סימטרי, לקחתי חצי ולהפוך אותם בעצם לפינה, תראו מה יקרה שיהיו פינה, בעצם יהיו פינה, אוקיי? הנה, משהו כזה, נקרא קריז, ועד אני טיפה אמקם את כל האזור כמו שאני רוצה, אני טיפה אשחק איתו, אני אקח לדוגמה את כל האזור התחתון הזה, אוקיי? ואתם רואים שמערכת הצירים בעצם ממוצע, שהנורמליים של כל הנקודות שבחרתי, אני יכול להגיד, לא, זה לא מתאים לי, בואו נלך לפי X או Z רגיל, ונמקם אותו בצורה כזאת, שיתלבש כאן, ולאחר מכן נעשה אותו דבר באזור הימני, טיפה נגדיל אותו, ניקח את כל האזור הזה, נעביר אותו לכאן, אוקיי, משהו כזה, אותו דבר באזור העליון, ניקח את זה, נביא אותו לפה,
כן, מקסימום נשחק עם הגדלים אחר כך. אני יכול גם לקחת את כל האזור הזה, אתם רואים, בטיפה, לסובב אותו. מה נעשה משהו? טיפ-טיפה בכיוון הזה, שתהיה לו טיפה זווית. ובנוסף לזה, אחד הכלים העניינים שאני יכול לעשות, יכול לעשות ישור לפי או קו או עקומה. בואו נעשה לפי עקומה. בעצם נסרטט פה עכשיו איזושהי עקומה כללית. הנה כזאתי. תראו מה אני מקבל. רק לא בחרתי מה לעשות את זה, סליחה. לא בחרתי את מה. נעשה את העקומה כמובן. ראיתם? כזה דבר. תחשבו שהייתי צריך לשנות את כל הסרפסים למשהו מהסוג הזה. נסתכל עכשיו מלמעלה. אוקיי. טיפה ניקח את האזור הזה, נגיד לו, אוקיי, זה היה בסדר, יופי. ניקח את האזור הזה. טיפה נצמצם אותו. אוקיי, לגודל הרצוי. ועכשיו אני אתחיל טיפה להיות יותר קריאטיבי, אני אבטל את הסימטריה, ואני יכול לקחת פה כל מיני אזורים, וטיפ-טיפה למתוח אותם. דוגמה, אני אקח את האזור הזה, כמו שאמרתי, ממש כמו בפלסטלינה או בחמר, אני אקח את האזור הזה, אקח את האזור הזה, טיפה נעצב אותו ככה, וכנל פה, משהו כזה, ומשהו כזה, כבר אני אבטל את הסימטריה, כמו שראיתם, ביטלתי אותה, כדי שנוכל לעשות דברים טיפ-טיפה יותר מוצבים, לא סימטריים. ואני אמשיך, ואני בשלב הזה אגיד לו, אוקיי, בסדר. הנה הצורה שלנו הכללית. אני אשמור את זה כרגע. ואני אוכל עכשיו לפתוח אותו בנפרד, מן הסתם. בואו רק נראה את החלק עצמו. הנה, נראה שהוא טיפ-טיפה, אני צריך להגביע אותו, לא קרה כלום. נעשה את זה. אוקיי? אז בואו נסתכל שוב מהצד הזה, ניקח את כל האזור הזה, ונגיד לו, XYZ, יופי, זה בסדר, נגביע אותו לפה, ניקח את כל האזור הזה, נמתח אותו לכאן, אוקיי, משהו כזה. פשוט ככה, תראו כמה זה פשוט. הנה הוא לפנינו, איזשהו כיסוי שעשינו. תחשבו שהייתם צריכים לעשות את זה עם סרפסים, כמה זמן זה היה לוקח, או בכל כלי צבובי אחר. אוקיי, אז בואו אני אפתח את החלק, נסתכל עליו רגע בנפרד. הנה הוא לפנינו. וקודם כל, דבר ראשון שאני אעשה, אני אעשה לה כמובן של. אוקיי, אני צריך שזה יהיה חלול, נכון? אז אני אשתמש כבר בפיצ'רים הרגילים, אני מבקש לעשות של, אני אקח את דוגמת הפייס הזה, נעשה של, אני אגיד לו לכולם, נבחר כמובן כיוון, אני אעשה את זה החוצה במקרה הזה, ואני אגיד לו אוקיי, הנה קיבלנו אותו. וכמובן שאני בסופו של דבר אצטרך גם לייצר אותו. אם זה יהיה בהזרקת פלסטיק, מאוד מאוד חשוב לי זוויות החליצה, מן הסתם, אתם בטח מכירים את זה. אז אני אלך פה לטולס, ואני אסתכל פה לדראפט אנליזיס, ואני אקבע את זה סביב פלן הזה, ואני אפוך רגע את הכיוון. אני יכול לראות שיש לי פה עוד אזורים שדורשים דראפט. טוב לראות את זה מראש כמובן, לפני שאני אחזור לדיטל דיזיין ואני אמשיך לעבוד עליו, ואני יכול לראות שהאזורים האלה עוד עדיין דורשים דראפט, אז זה לא קרה כלום. אני ממש פה אגיד לו, אוקיי, בואו נעשה איזה אדיט. סליחה, נעשה איזה אדיט. נערך לי הדראפט, אני אראה אותו שוב. הנה הוא.
אוקיי? ואני טיפה אשחק פה עם הדבר, עם האדג'ים, אני אקח אותו, ואתם רואים שאני יכול, אם אני הולך לכיוון הזה, אתם רואים, אני אפילו גרוע יותר, אפילו מתפך לי הדראפט, אז אני אמשוך אותו טיפה לפה, כנל פה, אני אמשוך אותו לכיוון הזה, אוקיי? ואני יכול אפילו לראות מה יקרה אם, אני יודע מה, אני אשנה משהו פה, כמובן שאני אמשוך לפה, אני במצב לא טוב, טוב שאני באזור הזה, ואני אגיד לו אוקיי, והנה הוא לפנינו, הכל נראה לי עכשיו פרפקט, זה כמובן לא פחות חשוב להבין שאני יכול לייצר אותו גם, לא רק לתכנן אותו, והנה, נעשה סייב, יכול לחזור לתודו שלי בעצם, ובואו רגע נפתח אותו, למשימות שלי, בואו נפתח את המשימה, יכול כמובן לכתוב פה הערות, יכול להגיד יופי, בואו נעביר אותו שלבים, יכול להעביר אותו כמובן ל-in-work, ואני יכול להגיד לו גם, אוקיי, האמת היא, סיימתי את המשימה. בגלל שאני אומר, סיימתי את המשימה, כמובן שזה עבר למשימה שהסתיימה, ומי שצריך לדעת את זה כרגע מקבל הודעה שאומרת, שים לב, המשימה שעקיבא עשה הסתיימה, הנה הקובץ, הנה הערות שהוא רשם, או כל דבר שצירפתי לשם, הנה לפנינו. Okay. אחרי שאני עשיתי את זה, אני יכול ממש גם לשתף את שאר הצוות במה שעשיתי, במה אני מתקבל, אם אני אחזור רגע, לקומיוניטי שלי, אוקיי? אז אני יכול פה לפתוח את ההרכבה הרלוונטית. בואו נפתח רגע את זה. אני יכול פה לסמן. חבר'ה, אני פה, בואו נגיד לו להתעדכן כמובן. אוקיי, הנה הפוט החדש כמובן. סליחה, עשיתי רפרש בפריוויו. והנה הוא לפנינו. טיפה נגדיל אותו. ואני יכול גם לעשות סימונים, גם לעשות, להראות מדידות, גם לעשות דברים נוספים. זה חלק מהשיתוף שלנו. אני רוצה שכולם יראו שאת זה עשיתי. new cover. אוקיי? סליחה. עושה משהו כזה אפילו. והנה קיבלתי את זה, ואני יכול עכשיו פה בעצם לשתף את זה עם כולם, למה הכוונה? אני יכול את זה להעביר ישר לקימוניטי שלי כפוסט חדש, אני יכול אפילו אולי לשמור אותו, אוקיי? לשמור אותו, זה פשוט יורד לי למטה כתמונה, ללכת לפוסט הרלוונטי, להגיד, אתה יודע מה, הנה, יש לי פה, בואו אני אשיב לזה, אתם רואים, פשוט גורר את זה לפה, אוקיי? כותב איזושהי הערה אם אני רוצה, ופשוט ככה, אתם רואים, אני עשיתי בעצם תשובה לבקשה, עכשיו, כל הקומיוניטי שלי, בעצם כל הקבוצה שלי יכולה לראות את זה, כל קבוצת הפיתוח שמתעסקת בנושא הזה, יכול לצרף קבצים, אני יכול לעשות לינקים, אני יכול לשלוח הודעות, אני יכול לעשות פה המון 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 דברים. הדבר היחיד שאני עוד ארצה להראות לכם, זה שאני יכול גם להשתמש במה שעשיתי פה, בסביבה העננית שלי, ובסאודווקס, במקרה הזה, בואו נפתח את סאודווקס ויזואלייז. אני כבר המשכתי לעבוד על הפוט הזה עוד טיפה קדימה. בואו נפתח אותו. בעצם יש שם עוד טיפה עיבוד. ok
כן, נפתח אותו. יכול דרך אגב לקרוא את הקבצים גם פה ישירות מענן. יכול לשתף את זה גם בפולדר משותף, שימו לב, יכול להיות לי פה, תראו את קונן C שלי. יש לי פה אזור שנקרא טוויל אקספיריינס, וכשאני נכנס אליו, למרות שזה פולדר כביכול בקונן C, אני רואה בעצם את כל מה שכרגע אני עובד עליו, למרות שהוא בענן, ואני יכול להתייחס אליו גם מפה. כי מערכת ניהול בפני עצמה, שוב, כל נושא הניהול לא נכנסתי אליו לעומק פה, אבל מי שמעוניין, כמובן שאנחנו נוכל להראות לכם. אז בואו נעבור רגע למצב בצלמה רחב, נעבור ל-HD, ו-16:9, נעביר אולי למצב תצוגה שאני רואה את הסביבה, ובואו נבחר סביבה אחרת, לדוגמה, נבחר סביבה מתאימה, אם אנחנו הולכים להיות בשטח, נשים את זה באזור טיפה יותר מעניין. לדוגמה, נשים את זה כאן. אוקיי, אני גורר את הסביבה אליי. נסתם אתם תראו שכל האפקטים, אוקיי, נפחים מוכלים בעצם על המודל שלי, אולי אני גם כרגע אבחר טיפה חוברים שונים, אוקיי. בואו ניקח צבע אחר, נבקש שזה יהיה כהה, אוקיי, איך מבריק, אוקיי. אולי נשים פה איזשהו מטל, ניקח אולי אלומיניום, זה יהיה מאלומיניום, וכן הלאה וכן הלאה, זה נעשה, לצורך הגבנון נעשה את זה מנודייז, אוקיי, אתם יכולים לראות בעצם, נעשה את זה בצורה כזאת, האפקטים השונים, וכמובן ועוד ועוד ועוד. כל מה שנשאר לעשות, להגיד לו, טוב, תעשה לי מזה תמונה. נבחור כמובן את הגודל, את האיכות, וכן הלאה וכן הלאה. בואו נראה כמה זמן לוקח לרנדר כזה דבר. ניתן לו לרנדר. אתם תראו שממש תוך מספר שניות, נקבל פה תמונה מושלמת בעצם. מקווה שאתם מצליחים לראות את האיכות שאני רואה. בואו נפנה לפולדר. אוקיי. וגם אותו, אני יכול בעצם לפבלש עכשיו, לשלוח הודעה לכולם, שימו לב. הנה, אני אעשה ניו פוסט. אתם רואים שאני יכול לעשות פוסטים מסוגים שונים, אם זה רעיון חדש, אם זו שאלה, אם זה וויקי שאני פותח על דברים שאני יודע, דוגמה, אני אשים פה איזשהו פוסט חדש, אני אגור לפה פשוט התמונה. פשוט ככה, תן כותרת, פאבליש, עכשיו בעצם כל הקבוצה שלי רואה את זה. אז בעצם מה שרציתי להראות לכם זה כמה דברים ביחד. זה א', שכלי הסולידוורקס הרגילים שלנו עדיין קיימים, אנחנו יכולים לעבוד איתם, אנחנו יכולים גם לעבוד אותם מול הענן, זאת אומרת, לשמור את כל הקבצים בענן, לשתף את כולם במה שאני עושה, אני יכול לבנות לי מין דשבורדים, ודשבורדים ראיתם שאנחנו עושים, אני בניתי אותו, אני צבתי אותו, כמו שראיתם גררתי לפה את ה-3D Play הזה, אוקיי, כדי שכולם יוכלו לראות, וכן הלאה וכן הלאה, שמתי לפה טאב של דיזיין שאני יכול לעבוד בו, ודברים, יש לי פה מנג' שבו אני יכול טיפה לנהל את המידע שלי, אם זה מבחינת מבנה, אם זה מבחינת, כמו שאתם רואים, workflow, שאני יכול להעביר אותו ב-workflow שונה, אני יכול, פה זה הקבצים, החלקים הסטנדרטיים שלי שמופיעים פה, כל החלקי הברגים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, וכמובן לשתף את המידע ואת הרעיונות בכל מקום ובכל מקום, ובנוסף לזה, לקבל כלים נוספים, לדוגמה כלי עיצוב, שהמקרה הזה הוא כלי ענני לחלוטין, אוקיי, הוא לא דורש התקנה אפילו של כלום, הוא נותן להפעיל אותו מכל מקום, ולשלב אותו חזרה בתוך סולידוורקס.
זה מה שחשוב, בעצם הקשר הוא דו-כיווני. אז אם יש שאלות, זה הזמן, אתם יכולים לכתוב לנו שאלות. זיו, אתה יכול להקריא לי אם יש שאלות מסוימות? עברת שאלות? בואו נראה אם יש שאלות. ישאלו על הכפתור של 3D Experience, אם הוא נמצא רק בגרסת 2020, לא, הוא גם קיים ב-19, לפי דעתי גם ב-18, פשוט צריך להתקין אותו. אז רוברט, מקסימום נחזור אליך ונבין בדיוק מה אתה צריך. ושאלו אותי אם זה פתוח לסטודנטים, אז ניתן גם לקבל את זה באקדמיה, אבל צריך לפנות אלינו לנושא הזה. שאלות נוספות? איך עוברים מהסוליד ל-3D Experience? אז בעצם אין צורך לעבור. זאת אומרת, המערכת פה היא משולבת, יש פה בעצם, תלוי איך עובדים, אפילו איך אפשר לעשות שהסייב הוא סייב ישירות לתוך הענן. במקרה שלי, אתם רואים, אני עובד ממש עם קבצים שהם בענן, תמיד יש לי פה סייב, יש לי פה לעשות פעולות נוספות כמו העלאת גרסאות, וקבלת בעלות, ועוד נושאים של, אתם רואים, יש פה רוויזיות, ויש פה דברים נוספים, שלכל בעצם להשתמש בזה, ומי שצריך גם לנהל את הקבצים שלו, כמובן שאפשר לעשות את זה, וזה ישירות מול ה-3D Experience. ברגע שאני אוסיף חלקים ה-3D Experience, הם יופיעו לי פה כמובן, והפוך. בשביל, שאלו אותי איך רואים את הלוגין ואת הדשבורד, צריך לייצר דשבורד. ואם אתה לא רואה את הדשבורד, יכול להיות שאין לך את האפשרות לעשות את זה, פשוט אנחנו נחזור אליך ונבין ונסביר לך. וובינארים ישנים, בענן פרטי, שאלו אותי. אז וובינארים ישנים, יש לכם, אם תיכנסו, פה אני כבר לא אהיה ב-3D Experience, אני אכנס סתם לאתר כדי שתראו. פשוט נכנסים לפייסבוק, כותבים, פילתי סולדוקס ישראל, יוטיוב, סליחה, יוטיוב, כותבים סולדוקס ישראל, אתם רואים, יש לכם פה את כל הוובינארים, יש פה 120 וובינארים שכבר עשינו, ומי שלא צפה, מומלץ מאוד. ענן פרטי, כן, ניתן להתקין גם ענן פרטי, מי שזקוק, אני לא רואה את השם שלך, כי אתה פה אנונימוס, אז פשוט יפנה אלינו, וניתן לעשות את זה גם בענן פרטי, וכל הדשבורדים שראיתם פה, וכל השיתוף, והשמירה שהיא בענן פרטי, אבל היא בענן, מתקיים בדיוק אותו דבר, זה נראה בדיוק זה. עוד שאלות? אוקיי? אם ככה, אז תודה רבה לכולכם, ונתראה בוובינארים הבאים. תודה רבה לכולם. במידה ויש שאלות, אתם מוזמנים לפנות אלינו, ליצור איתנו קשר, לפתוח קריאת שירות, ונחזור אליכם ונעזור לכם לפתור הכל. תודה רבה, להתראות.